גופו, זה אומר גם המסע של הכלים על העגלות, מי שמלא את הכתוב, שהמנוע שלו מונע, יש לו קסדה על הראש. מי שיתפס ללא קסדה על הראש, בלי בכלל שיקול דעת הוא יפסל. השופט הוא שופט חיצוני, אני לא שופט באירוע. ברק גולדפינגר הוא השופט כאן, הוא יעבור את התקנון, מה שנקרא כלשונו. חלקכם הייתם בערב רוכבים ואתם מכירים את התקנון, ומי שלא היה באותו ערב, עכשיו אנחנו נעשה את התדריך של התקנון הזה. כל הפטקורנים מחויבים בנר בר, מגני רגליים. כמובן שכל המחלולים צריכים להיות כלים. אני אומר את זה עכשיו, אין לנו פה בוחן כלי תחרותי, זה גם עדיין לא נכנס, אבל תיקחו בחשבון שבזמן שהמרוצים יהיו כמו שהם צריכים להיות, אז הדברים האלה ייבדקו על ידי בוחן. ואני מציע לכולכם כבר להסתייד בנר בר ומגן כידון פד. מי שאין לו פד לא יכול להתחרות, לא שלא יכול להתחרות, הוא גם לא יכול לשום את התקנון שלו בארץ. ומי שלא יודע, הוא לא יקבל ראשון כלי תחרותי, בלי פד. כל גל הכידון. זה דרישת חובה. טוב, בסדר. הוצאתי הזמנה. לגבי המרוץ מחולק ל4 קטגוריות, קטגוריה A, תרכב שעה וחצי, 90 דקות, פלוס 15 דקות בריינבק, תכף אני אסביר מה זה. קטגוריה B שעה, קטגוריות סניורים ומתחילים 40 דקות. אתם מחולקים עם צבעים על הטרקטורונים, כך שקטגוריות מתחילים צבע ירוק וצהוב סניורים יוציאו אתכם מהמקום הזה שתכף ירחיב עליו את הדיבור. לגבי הזמן גל, אני מזכיר שוב פעם, היה ורוכב מגיע לשער של רדבול בשעה 29 דקות, יכול להיכנס לעוד התקפה. הגיע בשעה 31, השער נסגר. כלומר, מהרגע שהוא עבר את השער, הוא יכול להחליט אם הוא הולך לעשות עוד התקפה. מבחינתו זה גם סיכוי וגם סיכון. בשטח כאן הדברים משתנים מהקפה להקפה, ולכן ההחלטה היא בידי הרוכב. כמובן שאם הוא יוצא שנייה לפני תום הזמן לעוד הקפה, הוא מרוויח עוד הקפה, כלומר תסתפר לו עוד הקפה. לגבי המסלול עצמו, מי ששאל אותי לגבי כל הקדמים האלה שאתם רואים, רבותיי, אין קדמים באזור המסלול, אין קדמים. אני רחבתי את המסלול, תומר רחב אותו עכשיו, הרכב שלי יוציא פה הרבה קדמים החוצה, אתם יכולים לתת גז חופשי. המקום היחיד שהוא צר זה הדרך חזרה, משהו כמו 400-500 מטר, שזה רוחב של רכב. אני מבקש לרוכבים מהירים לא לנסות מה שנקרא לקפוץ מעל הרוכב האיטי, זה לא ילך. והרוכבים האיטיים אתם יכולים וצריכים לפנות את הדרך בצורה בטוחה לשני המתחרים. אין טעם שתתקפו אחד על השני, אני לא חושב ששומעים, אבל אני מכיר את זה ממקומות אחרים. לגבי הניקיון באזור, אנחנו חילקנו שקיות זבל כתומות, זה לא קשה לשים את הבקבוקים ואת הזבל בתוך השקיות, אנחנו נעשה את השקיות בגמר האירוע. השטח אתמול היה כזה, ואחרי האירוע הוא יישאר כזה, אנחנו לא נשאיר פה פיסה אחת של זבל. לגבי מתן עזרה לרוכב פצוע, אם חס וחלילה רוכב נפצע, וההגדרה שלי לרוכב פצוע ואני לא חובש וגם אתם לא, זה מישהו שאתם רואים שהוא במצב שלצורך העניין חס וחלילה שבר יד רגל. אם מישהו נשרט מהענף והוא לא לחזק